אחד הפתרונות לשיפור הקשב והריכוז, ככה אומרים, הוא תוסף תזונה הבנוי מרכיבים טבעיים שמשפרים משמעותית את היכולת הקוגניטיבית שלנו. אז נמצאים איתנו שלומי שפירא ושגית ביבי, נטורופטים בחברת UB גרופ. בוקר טוב, אולי קודם כל... אני מסוקרן לגבי הרכיבים בקפסולה הזאת, אולי זה... אנחנו גם נגיע לזה. כן. נעים מאוד. נעים מאוד. אנחנו מדברים על מוצר מהפכני, טבעי, שנקרא מולטי פוקוס, שחברת UB... ומכל ריטלין לוקחים את זה. בדיוק, זה מוצר טבעי, שיש בו 100% רכיבים טבעיים, והוא באמת עושה עבודה טובה גם על קשב וריכוז, מסייע בקשב וריכוז, גם מסייע בנושא, אצל מבוגרים אפילו, בזיכרון, זיכרון לטווח קצר, פוקוס, וגם היום, המצב היום, כל הלחץ והמתח והחרדה, יש אפילו היום, קוראים לזה כמו חרדת אזעקות, אז זה גם משפיע על המצב הזה בצורה טובה ואפילו מקל. כן. אבל גם ראינו באמת בקליניקה עבודה מדהימה. מה יש שם? פוספטידיליצרין זה רכיב שהוא מוליך עצבי, יש שם פטריית מרפא שנקראת הריסיום. הריסיום זה רעמת האריה. זו פטריה שהיא משפיעה קוגניטיבית בצורה טובה גם על המוח, של המוח. יש שם גם רימונים, יש שם גם מוחמניות. היופי בפורמולה הזאת היא שזה משלב שילוב של ויטמינים וצמחי מרפא ביחד. וזה הכוח של הפורמולה הזאת. שגית, יכולות להיות תופעות לוואי? לא נצפו בקליניקות תופעות לוואי, הרכיבים 100% טבעיים, לא ראינו תופעות לוואי. וואו, מדהים. אתם רואים באמת עכשיו שזה משפיע, ואכן ילד שלקח את זה באמת מתפקד אחרת? אכן כן. ממש. מתפקד אחרת, משפר את הזיכרון, את היכולת הקוגניטיבית, מרגיע, מאוד חשוב. גם כל עניין הדופמין הרי, נכון? בדיוק. וגם זה לא כמו ריטלין, צריך לקחת את זה כל יום, זה לא שביום מסוים שאת רוצה להיות מרוכזת, אז לוקחים את זה תוסף. זה כדור מוויטמין קבוע שאתה לוקח כל בוקר. נכון. שאם זה נכון, ואני מאמין שזה נכון, הדבר הזה נותן את אותו מענה שנותן לכדור הזה ריטלין שהוא לא בריא, בוא נאמר בלשון המעטה, והוא גם כימי מאוד, אז זה בשורה עצומה. מה שחשוב זה התמדה, ולקחת את זה ממש בשעות גבוהות של הבוקר, ומאוד מאוד דבר חשוב זה כל הזמן להתמיד ולקחת את זה ולראות ולעקוב אחרי הילד. היופי בפורמולה הזאת שזה גם בונה, זה גם מתקן, זה גם שומר. זה לא אם הוא לא לקח יום אחד, פתאום הכל קורס. זה היופי בצמחי מרפא. ומה הסטטיסטיקה אגב בלראות תוצאות? תוך כמה זמן בדרך כלל? שבועיים, 3 רואים כבר תוצאות. וואלה. כן, אין תופעות לוואי. אין תופעות לוואי והמורה מפסיקה להתקשר. באמת? כן. זה תופעת לוואי טובה. גם ישנים יותר טוב. איפה אני יכול לרכוש את זה? ניתן למצוא את זה בחנויות טבע, בתי טבע בארץ, באתר שלנו, באתר האינטרנט ובמדיה. מה זה האתר שלכם? UV. UV. הנה, רואים את זה עכשיו על המרקע. בדיוק. אז זה נקרא מולטי פוקוס? נכון, מולטי פוקוס. מולטי פוקוס. מולטי פוקוס. אז אם אתה רוצה להיכנס לפוקוס, אתה לוקח מולטי פוקוס, באתר UV ואתה מסתדר. בדיוק. מדהים. חבר'ה, הכנסתם אותנו לפוקוס. תודה רבה. תודה רבה.